הוועדה למינוי שופטים. משחק המינויים, אנחנו צריכים למנות שני שופטים לבית המשפט העליון. אז יש מועמדים של השרה, ויש מועמדים של הלשכה, ויש מועמדים של השופטים, וכולם צריכים להסתדר, זה כמו משחק סדוקו מאוד מאוד מורכב. אני אתן לך, אתה תיתן לי, לא תיתן לי, אני לא אתן לך. אז ככה, השרה שקד רוצה את המינוי של מועמדה, פרופסור אלכס שטיין, מומחה לדיני ראיות, שמלמד בארצות הברית בדרך כלל, והיא מאיימת, במידה ושטיין לא יבחר, היא לא תאפשר מינוי שופטים אחרים. עכשיו, יש שם עוד, יש את השופט וינוגרד, ויש את השופט אופר גרוסקופ, ויש שמות כאלה וכשמות כאלה, ובסופו של דבר צריך להגיע לשחק את הפוקר הזה, לא פוקר, זה ברידג', רמי. בוא נתחיל בזה שצריך למנות רק את כבוב. אחרי שאמרתי את זה, אני אגיד לך מה זה. הוא לא תבדוק את הלוח שלו, אני אומר לכם, אין דיונים אצל כבוב השבוע. שני דיונים אצל כבוב. עכשיו תקשיב, אני רוצה להגיד לך משהו, איתמר יגיד שהיא לא עושה מספיק. היא הראשונה מזה הרבה זמן, או הראשונה בתפקיד שר המשפטים, שנלחמת. שאיננה חותמת גומי, שאיננה פודל של החונטה הזאת, של הכנופיית שלטון החוק הזאת. ורק על המלחמה הזאת מגיע לה ישר כוח, והיא תצליח ב-50-70% מהדברים. אם אני הייתי יודע שאילת שקד תהיה שרת משפטים 15 שנה, הייתי יודע, כמו שישראל קאץ, יש לנו תחבורה יותר טובה, יהיה לנו גם עולם משפט טוב יותר, בכל הדברים. ואני לא מופיע אצלה. אצל, עוד לא הופעת, יכול להיות שהיא תמנה את עצמה. אולי יש איזה תכונה להחליט משהו. דרור הידר, כן. איך אנחנו מסדרים את העניין עם המערכת השיפוט? לוחשים לי פה באוזן שיש לך רעיון. איזה רעיון? הרעיון העמוק ביותר הוא שהילד שקד לא מגיע מהציונות הדתית. בניגוד למפכ"ל שמגיע מהציונות הדתית. זאת אומרת, אין לה רגשי נחיתות. ואז היא יכולה לעמוד, בדיוק כמו עירית, היא יכולה לבוא לעמוד מול החברה האלה ולהגיד להם, נא, אתם רוצים למנות את שלכם, אנחנו נמנה את שלנו. לא תמנו, לא יהיה פה כלום. וברגע שעומדים מולם, בצדק, זה הצדק, זו עמדה הצודקת, אז גם הם מתקפלים. עכשיו, הסיפור הזה של אלכס שטיין, שמעתי שהציונות הדתית אומרת שהוא לא מספיק דתי בשבילה. עכשיו, רבותיי, אנחנו לא רוצים דתיים, אנחנו רוצים אנשים שיוכלו להתמודד עם מורשת, אהרון ברק, עם זה צריך להתמודד. ולא מעניין אותי שביסים וכיפות. יפה, והנה עוד אחד שלא הגיע מהציונות הדתית, תצטרף אליה, אז הוא גם לא במעמד של... וחותם על כל מילה שלו, אנחנו צריכים אמיצים, אמיצים לשיפוט. ומלומדים, בידענים. בידענים, חלק דיני ראיות. היא עושה עבודה מצוינת. אני, שלא איש הבית היהודי, מחמילה לא פעם ולא פעמיים, אם כי צריך לדעת. שהיו מקרים שהיא לא עמדה ב-100%, כאן היא צריכה לעמוד ב-100%. אני לא מכיר את פרופסור שטיין. ממה שאומרים, הבן אדם אילוי. יש שם עוד כמה מועמדים שהם מצוינים. היא צריכה להתעקש עליהם, והיא מה? רק ככה משנים את הפנים שלנו. ולא רק אחד, לא רק אחד. כמה שיותר נכניס. נעירית. איילת שקד, אני חושבת שהיא, אולי הזיכרון ההיסטורי שלכם יותר טוב משלי, שמתייצבת כנגד מורשת אהרון ברק ומתכתשת איתו בחודשים האחרונים, באומץ גדול מאוד. ויש ציבור גדול מאוד שדרור הידר איתכן שפחות מחבב, שבשבילם אהרון ברק הוא סוג של משיח וקובע נורמות שהרבה אנשים אגב לא מודעים להם. מאוד מחבב אותם. וזה, כן. וברגע שמספרים את הסיפור אחרת, אני סופרת, שאומרים לא, תשמעו, זה לא שמירה על הדמוקרטיה, זה שמירה על סוג של עריצות מיעוט, וצריך להתקומם נגד. על פנסיות מטורפות, למשל. וזה כל הכבוד, אבל אני מקווה שתצליח, ואני חושבת שהיא מנסה לעשות פה, ובמידה מסוימת מצליחה, א', להרגיל את הציבור לשמוע את האמירות האלה, ולתת רוח גבית. אני שמח. תן לי עוד הערה אחת. מילה הערה, כן? הערה היא... שאנחנו שומעים בתוך המאבק הזה המון המון מונחים, כמו דמוקרטיה, כמו שלטון הרוב ומיעוט וכולי. אני מציע, אחד התפקידים החשובים שלנו כחוטבים, זה לקחת את מושגי הערך האלה ולנקות אותם מהזוהמה שהדביקו להם. לשנות את הדבר הזה בתוך הוויכוח. אין פה הריצות של הרוב על המיעוט, אלא יש פה להפך, יש פה תהליך היסטורי שבו המיעוט השתלט על הרוב. אני מקבל את זה, אנחנו כמו גננים, אנחנו ננקה את המגרפות מהג'יפה.
לזקק את ה... אין בעיה בדמוקרטיה הישראלית. יש בעיה שקבוצה אחת עם כוח השתלטה על כל הדמוקרטיה הישראלית ולא רוצה לחלק. כן, אני מדבר על דמוקרטיה מהותית.